היי, מה קורה אנשים? אני היום עושה שיתוף פעולה עם נועם, נועם בי. הערוץ שלו עומד להיות פה, והוא עושה פרסומת לבן אנד ג'ריז. בעצם זה בערוץ שלי. לא אומרים לצופים שאת עושה פרסומת לא מרוויחה עליהם כסף, לא אומרים את זה. זה לא באמת פרסומת, לא, זה באמת לא פרסומת, זה לא הבית שלי אפילו. אז תיכנסו לערוץ של נועם, הוא יהיה פה בתיאור למטה בסרטון, כמו שאמרתי. הוא יהיה גם פה. אתה הרסת לי את הסרטון? וגם פה. אז אנחנו הולכים לעשות את הטריין טו לאף צ'אלנג', ויש בזה טוויסט. זה החלק שלי, כי היא הולכת להפסיד כמובן. אתה הולך לחטוף את זה בפרצוף? לא. הוא הולך... יש לי פה מכונת קצפת. ואנחנו הולכים לעשות עוגה יפה של קצפת, ומי שהולך להפסיד, רק כן, רק קצת לצחוק, הוא הולך לקבל את הקצפת בפרצוף. כאילו, היא הולכת לקבל את הקצפת בפרצוף. היא הולכת לקבל. כן, רק רוצה משפט אחרון. לא אין לי. אומייגאד. סליחה. אומייגאד, זה... אוי, זה לא היה חם, זה לא... This is madness! Madness. This is Sparta! This is Sparta! Hey. איך מוסיפים את זה? אני מוגבלת טכנולוגית. תראה, יש לה גוש האחרון מרקם שונה מזה של הקצפת. היה לי משהו פה... יואו, זה הרבה טוב, ממש כאילו. טוב. רגע, היא מלא, היא מלא. חיכית ליום הזה. לא. הרבה זמן. לא. עשית את הסרטון הזה איתי רק כדי... לא. להגיע לרגע הזה בעצם. אומי גאד, או פאק. זה מריח טוב. אין. בעצם זה מריח כמו גבינה צהובה. ממש מצד ימין. וואו, זה הגיע ממש. אוי, אני מתה לזה. לא יודעת מי זה הדי-ג'י הזה? וואי, אבל מדהים. אבל הייתי דופקת בבוסה על זה. טוב. אני מרגישה שיש לי נזלת כספת. טוב, זה לא נחשב. זה לא נחשב. לא? לא. אוקיי. זה לא... אוו פאק! זה לא נחשב. זה לא נחשב, רגע. חסר לך קצת. בן זו... סליחה. כן, אני צריכה להוציא משם את הענק... אופסי. מה? אני צריכה להוציא משם את הענק שלי? אוקיי, זה לא ממש נורא. אי אפשר לקחת אותי ברצינות שאני מסתכלת על זה ככה. כאילו מקצפת. איך את אומרת לי או לצפים? אני לא חשבתי על זה. צחקתי ממך. אני צחקתי ממך.
אני צחקתי ממך. לא מהסרטון. החוקים הם לצחוק מהסרטון. אני צחקתי ממך. תורידי את זה. תורידי את זה. אני צחקתי... אני צחק. איך נצלם את הסרטון השני? את תורידי את זה. את תורידי... את תורידי... תראו, אני אעשה על זה קלוז-אפ. רגע, עוד אחד. אוקיי. ממש לא. לא. טוב, אז אנחנו סיימנו. כן, נראה לי. בערך, כן. בערך. תירשמו לערוץ של נועם, למרות שלא, לא מגיע לו. ממש מגיע לי. לא מגיע לו. ממש מגיע לי. לא מגיע לו. אחרי אתם רואים את אנדר במצב הזה, מה יותר טוב מזה? לא, אז יהיה קישור. סליחה. אוקיי. טוב, אז אני הייתי אנדר. אני הייתי... בן זונה. NoamB, NoamB זה השם שלי. כן, ואנחנו נפגש בסרטון הבא, ואני לא אשים יד עליו. כן, אנחנו לא נשים. אני אשים, אני לא אשים. בטח שנשים את היד על המצלמה. אתה ממש לא שם. אנחנו ממש שמים את היד על המצלמה. אנחנו ממש שמים את היד על המצלמה. וואי, איזה גול.